אור, אני לא מסוגל. אחי, זה לא אני, אני... בן אדם בוגר, אור. אנשים עובדים איתי. למה פירקתם את חלטה גם? אז מה שקרה זה שכו... לא, אני ממש שמח לראות. אתה יודע, אתה רוצה לשמוע משהו? כל מה שאני עכשיו אוכל, אתם הולכים לאכול אותה. חכה. לא! לא! לא, אני לא מאמין שעשית את זה! טוב, חברים, אז היום יש לי הפתעה בשבילכם. תתכוננו להתקף קרינג' של נוסטלגיה. תזכיר לי למה אנחנו עושים את זה? למה אנחנו עושים את זה? אתה יודע מה? נחסוך במילים ונרבה בפלשבקים. קבלו פלשבק. אור, את מוכנה למשימות הקלות? אני מוכנה. איבדת את העכביש שלך, תחפשי אותו. סליחה, אתה ראית אולי עכביש? יש לי עכביש טרנטולה ואני הבאתי אותו איתי בתוך כלוב והוא נאבד לי בקניון. הבאתי אותו להפעלה של ילדים. וזה אמור להיות קל? כן. נקמה תבוא. איש רע. פלשבק טוב. נכון, פלשבק טוב? היה רעיון טוב. לא, זה היה לא רעיון טוב. אני נהניתי. יהיה כיף. יש לי מטרה אחת מהסרטון הזה. כן. שתפנים. מי שמתעסק, מתרסק. אבל אני לא עשיתי לך כלום, את לא בחר. ותקבל נקמה, אתה לא יודע אפילו. אני זוכרת, הכל נרשם בספר הנקמות שלי. יש לך ספר נקמות? טוב, אתם בטח רוצים לדעת מה הפרס שלכם? אצלי אין פרסים, זה לא עובד ככה. כל מסיבה שאתה מפסיד בה, אתה נענש ובחומרה. תביא את הטלפון שלך. לא רוצה. פתח את האיש קשר, עמרי. עמרי מלינסקי מהסייפרים. להגיד לו שהוא לא ממשיך איתנו לעונות הבאות. בקיצור, את רוצה להתעבר בכולם בבלוג הזה? לא בכולם, אבל בעומרי ספציפית. חברים, תודה רבה, מעריך מאוד. הלו. מה קורה, אחי? גמור, טוב, אחי, מה, איפה אתה? בדרך ליום ילדת. איפה אתה נמצא בדיוק? אמא, למה? לא, סתם, רציתי לשבת איתך קצת, לדבר איתך. אני, אתה יודע, שאנחנו מתחילים עונה שנייה, ויש קצת שינויים בקאסט. אתה יכול להיבהר? תראה, אני לא רציתי שתבין את זה ככה מהודעות עם אחרים, כי בסוף אנחנו מתחילים עונה שנייה ויש את השינויים בקאסט, ולא רציתי שתתבייס, רציתי שתשמע את זה ממני. מה? אתם מעיפים? מעיפים זה מילה לא יפה, אתה יודע, עושים שינויים. אני לא רוצה שתתבייס מזה, כאילו. לא, טוב, די, אור, אני לא מסוגל. אחי, זה לא אני, אני... בן אדם בוגר, אור. אנשים עובדים איתי. אומרים, יש לך רעיון לא דברים להתעלל בו, תגיד לי. טוב, אתה שומע? שומע אותך, אני פה לידך, ברור שאני שומע. צריך להביא את הכלבה שלי פשוט למישהו וללכת. וככה, מה אתה תחדור? פשוט ככה, בלי הסברים. אתה פשוט נותן לו אותה ועול. מה, את הבאת אותי למקום בלי אנשים? יש כאן מלא אנשים. אתה הולך לחטוף עונש, ביצים לראש. לא, שום ביצים לראש. אני לא שואלת אותך, אני פשוט אעשה את זה, זה פשוט קורה. אני לא רוצה. את רואה מה היא עושה? טוב, אני חוזר, אני חוזר. מה זה פעלו, אז עקב? אסלח לי. אז המשימה הבאה שלך, אתה שומע? כן, שומע. להיכנס לחנות ולבקש לקנות שם את הפח זבל. חנות שלא מוכרת פחים. יש לך פח? פח, כן. אתה מוכר אותו? אני חייב פח. איזה תוכנית, זה בא לי. אין, הוא קלט את דור. טוב, כנס ל-AMPM, אתה מסתכל איפה הפח שלה, ואתה אומר לה, אני רוצה את זה. אפשר במקום אחר? נו, לא, לא. זה לא צורם. היא לא, הבאתי אותך. אין דבר כזה. AMPM, לא רוצה להשתתף במלוג הזה. אין לך, תקשיב, אתה ביצים הפנים. כמה זמן לא עשיתי את זה? זה קרוב ל-4. 5 שנים? 6 שנים? למה פירקתם את חרטה גנג? אז מה שקרה זה שכל אחד באמת החליט ללכת לדרך אחרת, כמו שאת יודעת. קווין החליט ללכת להמשיך ביוטיוב ולהמשיך עם הוולוגים. אני החלטתי שאני רוצה עוד חבורה והתפצלנו. אבל למה? אני חושב שאת יודעת, זה לא יודע למה, למה זוגות נפרדים? כי לא טוב להם ביחד. לא, לא, זה לא שאלה לנו לא טוב ביחד, אבל אני חושב שכל אחד רוצה להגשים את עצמו. תראי, קשה להיות כל הזמן ביחד, תבינה? אתה אבל ציפית לזה? כולם יודעים שמתישהו זה יקרה. זה בא לך אבל בהפתעה? אני חושב שכולנו היינו מופתעים. גם שאת מוכנה לזה? מה, זה בא מקווין? לא, זה בא בהחלטה משותפת. ואתם היום בקשר? היום אנחנו לא בקשר. לא בקשר. לא. כולם מסתכלים על החצי הכוס הריקה. אני אומר, מסתכלו על החצי הכוס המלאה. מה מלא? שכל הדברים הטובים הם היו מספר עונות ונגמרו ואז אפשר לגדול עליהם. תחשבי אם היינו ממשיכים עד עכשיו, זה הסתם. למה? זה הפתלוב. מה זה פתלוב? פתטי ועלוב. תכנס מסעדה ותבקש לקנות את הכיסא. היי, בקשה מוזרה. חברה שלי הייתה פה, היא ממש אהבה את הכיסאות. רציתי לדעת מאיפה קניתם את הכיסאות ואם היא יכולה לקנות כיסא. בעל הבית לא פה? אין איך לקנות את הכיסא? מאיפה הכיסאות? אין לכם מושג? קיבלתי משימה, מה אני אעשה? אתה אסור לך להגיד את זה. לא, עושים עליי דחקה. הצלחתי. עלו עליך, איך הצלחת? באיזה עולם הצלחת? לא נכון. אמרת לה, זה משימה. לך לכיכר ופשוט תמצא איזה זוג שיושב ביחד בשתי כיסאות צמודים, תתיישב ביניהם. יושב באמצע של החבורת בנות הזו. לא.
פדיחה. אחי, ישבתי ליד החיילים עוד ש... תזמין פיצה, אבל כל רגע תשנה את דעתך לגבי התוספות. אני יכולה לעשות את זה או פה או בקניון בלייב, מה אתה מעדיף? לבחירת סניף אחר, הקישו 2. עם חיי מועברים למוקד ההזמנות, לחוויית הלקוח. שלום, רוצה להזמין פיצה. תזמין? נזמין פיצה. כמה מגשים? איזה מגשים יש? יש רק לארג'. יש לארג'? כן. יש מדיום? כן. איזה גדלים יש? יש שם בכל, מה אתה עושה? תעשה לי מדיום. כמה מגשים אבל? לא יודע, 2. שנראה, תלוי אני אקח מדיום, אחד ייקח אקסטרה לארג'. אז אין בעיה, זה אונליין, וולט. טוב, איזה תוספות יש לך? אני לא טוב ברול, תגיד לי מה יש. יש טונה? אין לי טונה, אבל... יש אנשובי? אין לי, זה לא יעזור לך, אני אגיד לך מה יש. אתה מזמין בסמכורות. יש זיתים? יש. יש זיתים שחורים? כפרה עליך, אתה עכשיו שואל אותי, אבל... לא עובד לי רול, אני בכוונה שואל אותך, אני... אז רק תגיד לי מה יש, יש פיצה אקסטרה לארג? יש, יש הכל, יש הכל. יש לכם קינוחים שם? מה הקינוחים שיש? אין לנו קינוחים, רק פיצות לכם. רק פיצות יש לכם? פוקצ'ות? לכם שום? איזה תוספות יש לכם? יש לכם פיפל חריף? כן, יש לך. סבבה, אז יש פיפל חריף אמרת, איזה טים שחורים, יש צורות לפיצה? אני רק רוצה לדעת מה יש לפני שאני בא, אתה מבין? איסוף עצמי, אני לא מבין בזה, אני אמרתי אני אבוא אליך, הכי טוב. אז איזה טים אמרת? יש פוקצ'ה אמרת? כן. איזה פוקצ'ה יש? פוקצ'ה לבנה. למה אין חומה? אין חומה, הוא לא רוצה חומה. הלו, מה הכתובת שלכם? צליה, איך? אבל אמרת לי תל אביב, לא? רשמתי תל אביב, ביי. זה ממש מצחיק. זה לא מצחיק. זה מצוין, חברים, תנו על זה לייק. תשאיר בקול רם. יונתן. אור גדול במכבסם, הוא חיפש. אוקיי, יאללה, תטריל אותו. איזה גלידות יש? ותשאל, אפשר לטעום, אפשר זה, תשגע אותו, קדימה. אתה יכול לעשות לי כדור עם קולה? כדור גלידה עם קולה. הנה, יש קולה. אני יכול לשפוך את זה על הגלידה? אתה יכול לעשות לי כדור גלידה עם קולה? אבל תשפוך את זה בפנים, לתוך הכל. סבבה, תעשה לי. שומעת, הייתי צריכה לראות את הפרצוף שלו שאמרתי לו על הכל. אתם בטח שואלים למה אנחנו בבית שלי שהוא. כי הוא נכשל. רז, אתה פשוט נכשלת. אני לא הבנתי בכלל מה את רוצה ממני כל היום. נכשלת, מה שאתה רצית ממני, רק יותר קשה. אני לא מחלקת פרסים. אני עושה עונשים. חברים, אנחנו נבחר את הפרס של אור, אני מבטיח להתקיע אתכם מה הפרס. יו, הם שקרנים, הם לא יקבלו. ועד אז, רגע, רגע, אליי, בלוק שלי, בלוק שלי. ולכן הגיע הזמן לכמה וכמה עונשים שאתה לא תצא כמו שאתה עכשיו. רק אומרת, תסתכל לך את הנראה במראה, תסגר לעצמך. בסוף היום הזה, תחזור לבית שלך, שאתה לא נראה ככה. לא יודעת אם זה שינוי לטובה, שינוי לרע, אבל זה שינוי. בוא נסיים עם זה. בוא נתחיל את זה. מה עושים? מה את עושה לי? אז ככה, תראה, הסתכלתי עליך. יש לך מאפיין כזה. זקן. וואלה, כן. ולא רק הגבות שלך. אתה מזכיר לי, תאמרי, אתה יודע למה? כי הוא גם עשה ככה, אבל פחות קיצוני, אבל גם ממש קיצוני. אומרי, תודה על ההשראה. תודה, אומרי, תודה, חכה, חכה להפרק המחק. אור, מתי את ספרת לו שזה לא יורד? זה יורד. רבין שזה לא יורד. זה לא יורד? את סתם נתת לי משימות בשביל שאני קשה לה. זה מה שתכננת כל הזמן. תמיד היה לי חלום לצבוע לרעל שפה, אני אתגבות בשפה, והנה אני מגשימה. מבינה למה עזבתי את היוטיוב? כן, האמת שכן, אני גם עזבתי להרבה שנים. למה חזור? כדי לעשות את זה. נעשה איתם שיחת וידאו, וואי כן. לא, את לא עושה את זה. אור, הם צריכים אחרי זה להקשיב. ובגלל זה תסגור היטב. אתה לא יכול לדבר יופי. אני חושב שהוא אומר שהוא רוצה להפית. הבנתי את זה. זה אדום אז, אף פעם לא השתמשתי בו. ידעתי שיום אחד יהיה לי איזה ייעוד. אני לפעמים קונה דברים כאלה, ואומרת יום אחד זה ישמש אותי. אני לא יודעת איך, אבל זה יעזור לי. הנה, אתם רואים? תשמחו על האינסטינקטים שלכם. קודם כל תמונה. אז חברים, זו תמונה שתשלח בקבוצה הרשמית של הסייפרים, שיש שם גם את כל המשתתפים וגם את ההפקה. להלן ההפקה שנמצאת פה מאחורינו, תגיד שלום. היי דור. היי. שלום. נראה שאת נהנרת. הוא מאוד נהנה. מאוד נהנה. זה אחרי שעשיתי לו... מאוד נהנה. אתה לא יודע. זה היה אחד הבלוגים שהכי נהניתי בהם.
למה בכחול אדום? אבל לא רק כחול, יש גם ורוד, תסתכל למה ככה אתה מזלזל. חכה נועם, חכה. תראה נועם. כולכם תשלמו על זה. כולכם תשלמו על זה. למה כולכם? איך אני קשור לזה? אתה גם, אתה גם. חכה, חכה, חכה. האמת שמגיע לך, אחי. אני ממש שמח. אתה יודע, אתה רוצה לשמוע משהו? האמת היא שממש מגיע לי, אתה צודק. אתה צודק, מגיע לי. וואלה, קחו שיחה, תפתחו שיחה. אתה יודע, אתה יודע אבל מה הכי, הכי מגיע מצחיק מכל הדבר הזה? שאתם הולכים לאכול אותה, כי כל מה שאני עכשיו אוכל, אתם הולכים לאכול אותה. חכה, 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 כולכם. שנתתם לה לזכות. המנצחת שלנו, יואו! אתה רק בך להתנקם, בגלל החיוך שלך, רק בגלל החיוך שלך, קצת להתנקם בך. חבר'ה, תסתכלו את החיוך שלו. כנראה בסייפר הוא לא יחייך יותר. חושב ש... את הולכת לאכול אותה על מה שקרה פה. וואלה, לא. אתה לא תעיד. כי תקשיב, כל יום שאתה תנקום בי, לי יש מחברת נקמות. אני לא צוחקת, יש לי פה לוח. יש לך לוח נקמות? כן. יש לך לוח נקמות? אז אתם בטח שואלים את עצמכם, אורו, מה העונש הבא? בואו תראו. רז, אתה מוכן לעונש הבא? לא. טוב, אז העונש הבא שלך? לא! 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 דיסני זוזי! לא, אני לא מאמין שעשית את זה! אומייגאד. מי שמתעסק... תראה כמה זמן לא שפוך עליי ביצה, אור. לא מאמין לך שעשית את זה כל הבגדים, אור. אור! לעוד מתיחות. לא מאמין שהם. תעקבו. ואל תשכחו להגיב למטה בתגובות, אור. תעשה לי מונטאז' שלו, בינתיים. מונטאז'. מונטאז'. תעשה מונטאז'. אתה לא... שומע, היא הולכת לאכול אותה. היא, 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 תקלפה. שומעת, אור, אני נשבע לך, אני נשבע לך שאת הולכת לשלם על זה. אני נשבע לך, אני לא האמנתי. מאיפה עובד ביצה? במקריר. את לא נורמלית. תקשיב, אני לא מפחדת. אני לא, אני לא יודע איך אתם לא יודעים מה שקרה פה עכשיו. אתה יודע כמה זמן לא שברו עליי ביצה? יופי, נוסטלגיה. מה נוסטלגיה בזה, מה? רגע, רז, זה מביא לי רעיון. למה שברת גם ביצה באמצע הבית? אמרנו נוסטלגיה, נכון? נו. יש לי רעיון לסרטון הבא של הסייפרים. אני אספר לך.